יום אחד התעוררי ותביני שהיית שנתיים בצבא ולא תרמת כלום. לא טבעת חותם. אז הנה, ההזדמנות שלך לתת תרומה קטנה לצהל. מצוין. בא לי למות. רוצה שאני אסחוב לך את התיק? זה לא יעזור. כבד לי בנשמה. מה זה אומר עוברת לקריה? שלחת מכתבים. למי? לקב"ן, לאגף תשרשי, להיות חיילים במטכ"ל, האמת גם לרמטכ"ל. מה? נכון, זוהר, בסוף שלחנו לו. לרמטכ"ל? כן. כן, נראה לי שכן. אם את רוצה רומנטיקה, צריכה קודם להיפטר מבטובים. צור שאני אורה. רצינים פה בהבטחה, אה? אתם יודעת איך קוראים לשלישות בבסיס הזה? שלישוק. איך תמיד קוראים לשלישות בכל בסיס? לא לשלישות שלי, לא הגופתי! את אשכרה לא יודעת מה אנחנו עושות פה. זה לא שמישהו פה עושה כך הרבה. לא! שובר אותי סיולה! אה! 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 זה אנחנו הפקידות עשינו את הטעות, אני. עושה רושם שטעויות לא חסר פה. אבל מי שנמצא השם זה השין גימל. אה, אוקיי.